פרק ג'. ואם זבח של עמים קורבנו, אם מן הבקר הוא מקריב, אם זכר אם נקבה, תמים יקריבנו לפני אדוני, ושמח ידו על ראש קורבנו, ושחטו פתח אוהל מועד, וזרקו בני אהרון הכהנים את הדם על המזבח סביב. והקריב מזבח השלמים איש של אדוני, את החלב המכסה את הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד, על הכליות יסירנה. והקטירו אותו בני אהרון המזבחה על העולה, אשר על העצים, אשר על האש, אישה ריח ניחוח לאדוני. ואם מן הצאן קורבנו, לזבח של עמים לאדוני, זכר או נקבה, תמים יקריבנו. אם כסף הוא מקריב את קורבנו, והקריב אותו לפני אדוני, ושמח את ידו על ראש קורבנו, ושחט אותו לפני אוהל מועד, וזרקו בני אהרון את דמו על המזבח סביב. והקריב מזבח השלמים איש של אדוני חלבו העליה תמימה לעומת העצה יסירנה, ואת החלב המכסה את הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד, על הכליות יסירנה. והקטירו הכהן המזבחה לחם אישה לאדוני. ואם עז קורבנו, והקריבו לפני אדוני, ושמח את ידו על ראשו, ושחט אותו לפני אוהל מועד, וזרקו בני אהרון את דמו על המזבח סביב. והקריב ממנו קורבנו אישה לאדוני, את החלב המכסה את הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד, על הכליות יסירנה. והקטירם הכהן המזבחה לחם אישה לריח ניחוח, כל חלב לאדוני, חוקת עולם לדורותיכם, בכל מושבותיכם, כל חלב וכל דם לא תאכלו.